אנחנו נמצאים ביום חמישי בכ"ה בחודש. אנחנו לפני שבת מברכים. כל השיעור והלימוד יהיה לעילוי נשמת כל הנופלים הגיבורי צה"ל, ולעילוי נשמת אברהם חיים בן מרים, לרפואתם של כל חיילי צה"ל בעזרת השם. ומה שרציתי להעיר שאנחנו, זה השיעור האחרון לזמן הזה, בעזרת השם אנחנו יוצאים לפגרה של פסח. אחרי פסח בעזרת השם אנחנו נחדש את המשך השיעורים פעם בשבוע. אנחנו בתניא פרק כ"ג, נלמד קטע מהפרק, לאחר מכן הלכות פסח כמה שנספיק. פרק כ"ג, ואם כל הנ"ל יובן ומבואר היטב בתוספת ביאור מה שאמרו בזוהר, דאורייתא והקדוש ברוך הוא כול אחד. הזוהר הקדוש אומר, הרי מה למדנו בשני השיעורים האחרונים? של הדיבורות של הקדוש ברוך הוא, הדיבור שלו והוא זה דבר אחד. זה לא כמו אצלנו שאנחנו, הדיבור שלנו ואנחנו זה שני דברים, כן? הדיבור זה, יש מחשבה, דיבור ומעשה, כן? זה רק הליבוש של הנשמה. מה שאין כן אצל הקדוש ברוך הוא, הדיבור והוא זה דבר אחד. עכשיו, פה אומר לנו עוד דבר מאוד חשוב שמובא בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא והתורה זה דבר אחד. בעצם מה זה התורה? התורה זה לא עוד איזה ספר פילוסופי יפה, או ספר שלומדים הלכות ומנהגים, אלא הספר הזה זה בעצם הקדוש ברוך הוא שהלביש את עצמו בתוך הספר תורה, בתוך ההלכות, והוא והתורה זה דבר אחד. אבל צריך לדעת משולש שלא יפרד לעולם, עם ישראל והתורה והקדוש ברוך הוא. כאשר יהודי, כמו שעכשיו אנחנו יושבים ולומדים תורה, כן? שזה דבר החשוב ביותר שיכול להיות בעולם, אין דבר יותר חשוב מזה, כן? כל דקה של לימוד תורה אדם מקיים 200,000 מצוות עשה בזמן שהוא לומד. אנחנו פעם נלמד, אני אסביר איך מגיעים למספר הזה, כן? והוא כפי שמובא בפרק ה' בספר התניא, שהוא והקדוש ברוך הוא על ידי לימוד תורה הופכים להיות דבר אחד. אין את זה בנמצא. כל הצדיקים הגדולים ביותר שנמצאים עכשיו בגן עדן העליון, היו רוצים לרדת אפילו לדקה אחת כדי ללמוד את תניא, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז אומר פה, הזוהר הקדוש אומר, דאורייתא והקדוש ברוך הוא כול אחד, כן? שבעצם הקדוש ברוך הוא והתורה זה דבר אחד, ובתיקונים, התיקונים זה תיקוני זוהר, פירשו שדרמ"ח פיקודין אינו דרמ"ח איברים. מה זה דרמ"ח פיקודין? שיש 248 מצוות עשה, כן? הם נמשלים ל-248 איברים כביכול דמלכה של הקדוש ברוך הוא. יש 248 איברים לנו גם, כל עבר עושה מצווה אחרת, מקוון למצוות. יש דוגמה, עינם זה לראות ספר תורה, להסתכל על לימוד, כן? וכל הדברים שאוזניים לשמוע, דברים בקדושה, וידיים, אצל הגברים זה להניח תפילין, ואצל האנשים זה להדליק נר לכבוד שבת, לעשות הפרשת חלה. בעצם הרגליים זה ללכת לבית מדרש, או ללכת, או הידיים והגוף והכל הם מתחברים בעצם לרצונו של הקדוש ברוך הוא. לפי שהמצוות, למה? היות שהמצוות הן פנימיות רצון העליון,
וחפצו האמיתי המלובש בכל העולמות העליונים. זאת בעצם מה זה התורה? התורה שאנחנו אמרנו שהתורה זה הקדוש ברוך הוא, וההלכות שנמצאים בתורה, זה בעצם, זה רצונות של הקדוש ברוך הוא, הרצון הפנימי ביותר של הקדוש ברוך הוא. מספר פעמים למדנו את זה, שאם בוא נעשה דבר כזה, שאדם הגשמי, יש דומם, צומח, חי, והדרגה הגבוהה ביותר, זה מדבר. עכשיו, מה שמפריד בין האדם, נגיד, לחי, זה רק דרגה אחת, כן? בכל אופן, החי לעולם לא יכול לרדת לרצונו האמיתי של האדם. הוא יכול ללמוד פקודות, נגיד אם הם מאלפים קוף או שמאלפים כלב, הוא מבין לפי הפקודות מה לעשות. אבל לדעת את רצונו לא. עכשיו תארו לכם שהדבר הגדול ביותר, כן, שזה הקדוש ברוך הוא, שהוא גבוה על גבוה, נשגב, שאי אפשר לתאר אותו בדרגות הגבוהות ביותר. זה לא דרגה אחת, זה אין סוף דרגות, על ידי זה שהוא רוצה להתחבר אלינו. איך אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא? על ידי לימוד התורה, על ידי שכפי שמובא ביום יום, שיש דוגמה, אדם חכם ביותר, כן? ברגע שהוא נותן לאדם הפשוט ביותר, כן? פשוט שפשוטים לעשות איזה מצב, באותו רגע נוצר ביניהם חיבור, כן? החיבור שהוא האדם הפשוט עושה את רצונו של החכם ביותר. אז פה גם הקדוש ברוך הוא שאומר לנו לקיים את המצוות, שזה רמ"ח מצוות עשה, כן? ברגע שאנחנו עושים את המצווה, הרי אנחנו יודעים מהבוקר עד הלילה אנחנו מקיימים אין סוף של מצוות, כן? באותו רגע שקיימנו את המצווה, אנחנו הופכים ומתחברים לרצונו הפנימי של הקדוש ברוך הוא. וחפצו אמיתי, חפצו אמיתי של הקדוש ברוך הוא. איך אדם אנושי יכול להבין את החפץ, את הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא, המלובש בכל העולמות העליונים והתחתונים לחיותם, שהקדוש ברוך הוא מחיה על ידי רצונו, יתהווה הקדוש ברוך הוא התברך להיות לו דירה בתחתונים, אז הוא ברא את העולם הזה, כן? ונתן את כל העניינים, לא רק את העולם הזה, כל העולמות העליונים והתחתונים. כי כל חיותם, כל החיות של כל העולמות, ושפעם תלוי במעשה המצוות. זאת אומרת, זה דבר נפלא, שזה לא רק שאנחנו מקיימים מצווה, עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אלא הכל זה תלוי, הדרך משל, שכפי שמביאים בתניא במקום אחר, שבזמן שמקריבים קורבנות, אפילו קורבן קמיצה, שזה נקרא, ששמים על המזבח, באותו רגע, או שמביאים בהמה, או שבעולם, שבמצב כזה, דוגמה, אדם מניח תפילין. עכשיו, אם התפילין שלו, התפילין, הוא מהודר, או שהאישה מדליקה נר לכבוד שבת, או עושה הפרשת חלה, אם הכל זה מתוקתק ומדויק, לפי רצון של הקדוש ברוך הוא, איך להניח תפילין, איך להדליק נר לכבוד שבת, או איך להפריש הפרשת חלה, כל מצווה אחרת, באותו רגע כל העולמות, כן, מקבלים את השפע שלהם, שפע אלוקי, על ידי קיום המצווה הפלוני שהאדם עשה את זה. בתנאי, כן? בתנאי שהוא יניח תפילין כשרות מהודרות. אם מספיק שיש בעיה חס ושלום בתפילין, כן? בעיה קטנה ביותר, אז השפע הזה הוא לא מתקבל בעולמות העליונים, כל העולמות לא מקבלים. כן? אבל אם התפילין הם כשרות, או האישה
עשתה הפרשת חלה איך שצריך להיות, או כל מצווה אחרת, באותו רגע כל העולמות מקבלים את החיות שלהם, כן, בלי זה הם לא מקבלים את החיות שלהם. ממשיך ואומר, נמצא שבמעשה המצוות וקיומן, הוא לבוש הפנימי לפנימיות רצון העליון במעשה הזה, ונמשך אור וחיות רצון העליון להתלבש בעולמות, לכן נקרא איברי מלכה דרך משל. לכן זה נקרא דרך כמשל כאיברים של המלכה, כמו העבר שיש לאדם. הוא מקבל את החיות שלו מהמוח. והאיברים הם עושים את רצון שהמוח מה שהוא רוצה, כן? ככה דרך משל, כאשר אנחנו מקיימים איזו מצווה מסוימת, וזה אנחנו מחזיקים את איברו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאיברי הגוף האדם זה לבוש לנפשו, זה הליבוש של הנפש שלו. אנחנו לא רואים את הנפש, נגיד, אנחנו רואים את הידיים והרגליים, אבל לא רואים את הנפש. ובטלים לגמרי אליה, שהאיברים של אדם הם בטלים, הידיים והרגליים ויתר האיברים, לגמרי מכל וכל, כי מיד שעולה ברצונו של אדם לפשוט ידו, כן, או רגליו, הן נשמעות לרצונו ותקף מיד בלי שום ציווי ואמירה. זאת אומרת, הוא רוצה להושיט את ידיו לקחת, כן? ברגע שעלתה הפקודה מהמוח ליד, היד עושה, כן? בלי שום שהייה, בלי שום, כן? צ'יק צ'ק מהר עושה, כן? כלל, אלא כרגע ממש שעלה, שעלה ברצונו. כך דרך משל החיות של מעשה המצוות, כאשר יהודי מקיים, זה חידוש גדול מאוד שבתניא, שאנחנו יודעים שלומד חסידות, שזה לא רק אדם מקיים מצווה ומקבל שכר, אלא בעצם כל העולמות, העליונים והתחתונים, גן עדן עליון, גן עדן תחתון, כל 10 הספירות, ולמעלה מ10 הספירות, כולם תלויים במעשה המצוות שלנו. ברגע שאנחנו עושים מצווה, נותנים להם חיות. כמו שאז שבית המקדש שהיה קיים, היה נותן חיות לכל העולמות, כן? ועל ידי שהם מקריבים קורבנות, גם עכשיו, שכאשר אנחנו עושים כל מצווה, כן? מהבוקר עד הלילה, אין סוף מצוות, וזה נותנים חיות לכל העולמות. וקיומן, והוא בטל לגמרי לגבי רצון העליון המלובש בו, ונעשה לו ממש כגוף לנשמה. זאת אומרת שהרצון של הקדוש ברוך הוא שהוא מלובש באותו מצווה, הרי מה זה מצווה? זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לעשות, כן? שאמר לנו לגברים להניח תפילין ולאנשים לעשות מצווה, כן? אם זה מצוות תפילה או כל דבר אחר, אז הרצון הזה מלובש במצווה, וברגע שאנחנו מקיימים את המצווה, אז אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא, והחיות שמקיימים על ידי מצוות זה נותן חיות לכל העולמות. היום עד כאן, כי אנחנו רוצים ללמוד הלכות פסח בעזרת השם. היות שזה שיעור אחרון לא נספיק, אז נראה, אז אנחנו למדנו שמאוד מאוד חשוב, וגם זה מנהג חב"ד וכדאי, שכל 7 ימים לאכול מצה שמורה, עבודת יד, כי אמרנו
במצווה השמורה יש את שני התכונות של הזוהר הקדוש, לחם אמונה, לחם רפואה. אין את זה במצוות האחרות, במצות האחרות. לכן להשתדל לא רק בליל סדר לאכול, אלא להשתדל כל 7 ימים לאכול מצות עבודת יד. כשעושים קניות, אין לומר על שום מאכל דבר זה לפסח, מפני שנראה שמקדיש דמיו לקורבן פסח. נגיד, אישה נכנסת לקנות בשר, היא לא צריכה להגיד, תן בבקשה בשר מספר 5 או 8 לפסח. אלא שמן הדין אסור לומר, על בשר בעל חיים, בהמה, חיה ועוף, בין שחוט, בין חי, בשר זה פסח. כיוון שבאמירה זו נראה כמקדש אותו לקורבן פסח. כאשר שאוכלו נראה כאוכל קדושים בחוץ. אלא אומר בשר זה ליום טוב. מאכל זה ליום טוב. אז תזכרו, זה מאוד חשוב, לא כולם יודעים ויודעות, שקונים כל דבר, את כל הרי אמרנו שצריכים ממש לקנות את כל הבית, להחליף הכל, אם זה שמן, הכל, קשה לפסח, כמובן להיות מהודר, אז לא אומרים, בבקשה תן לי שמן לפסח, אלא שמן לחג, כמובן מסתכלים שהם בהידור הכי גדול, או כל דבר אחר. כתב רבנו אריזה להחמיר בכל החומרות בפסח, לכן כתב שישראל קדושים הם ונוהגים להחמיר על עצמם וגוררים כל החמץ נמצא אפילו משהו. צריך לדעת שכבר דיברנו את זה בשיעורים של שנה שעברה, שאמר ברטישוב שיהיה רצון שהתקיעות שאני תוקע בראש השנה יבואו אותם המלאכים שנבראו על ידי אותם אנשים הצדקניות שעבדו חודש שלם לנקות, וצריך לדעת שבזמן שמנקים לא הולך שום דבר לאיבוד, נבראים מלאכים, והמלאכים האלו הם מקיפות את אותו אישה ואת כל הבית ואת כל המשפחה לשמירה בגשמות וברוחניות. לכן אמר הארי הקדוש, כל הנזהר במשהו בפסח, אז מובטח לו כל השנה שלא יחטא. נעבור לגבי בדיקת חמץ. לא יהיה לי זמן להסביר איך להכשיר את הבית, אפשר להסתכל לבד, כן, אבל בדיקת חמץ. הבדיקת חמץ, לאחר שהבית מצוחצח ערב פסח, בי"ג בלילה, לוקחים, הבית נקי, מסודר, הכל, לוקחים 10 פתיתים של, עדיף לקחת פיתה שהוא לא מתפורר, בתוך נייר, ולתת לאישה שהיא תפזר את זה בכל הבית, כן, במקום שבודקים, ואז לוקחים, צריך לקנות ערכה מיוחדת, זה ערכה של בדיקת חמץ, שהוא מורכב מנוצה כף ונר, כן, שעבה, ארוך, ואז ברגע שהוא, הבעל הבית מברך כולם לידו, ואז מתחילים, סוגרים אורות חדר אחרי חדר, לבדוק ולמצוא את 10 פתיתים, תוך כדי כך
גם לבדוק בחורים וצדקים וכל מקום שהיה, יש בו, עלול להיות שם חמץ. היות שרגילים כל השנה חמץ, צריך לבדוק למצוא. בליל י"ד, מיד בצאת הכוכבים חייבים לעשות בדיקת חמץ. כן, ולא עושים, לא אוכלים ולא שותים וגם לא לומדים, אלא מיד עושים בדיקת חמץ. כי היות שזה, שלא לשכוח. לאחר מכן שבדקנו את כל החדרים, את כל המקומות, שמים הכל בתוך שקית מנייר וסוגרים את שאריות הנר והנוצה ושמים אותו ליד הדלת. ושמים, כמובן שמים ליד הדלת מקום שבתוך קופסה את החמץ, שהרי צריכים גם למחרת בבוקר, עד שעה שיודיעו שאפשר לאכול חמץ, צריכים לאכול ארוחת בוקר. לאחר בדיקת החמץ תבטל את כל החמץ הנמצא ברשותו, זה מאוד חשוב להגיד שלא מצא בבדיקה, כלומר יחליט בליבו שאין שום משמעות לחמץ שברשותו, תקנו חכמנו שאומר בפיו את הביטול החמץ, ואומר כל חמירה וחמיה דאיקה ברשותי, דלא חמתי ולא ביארתי, דלא ידענה לבטל להווה הפקר כאפרא דארעא, שהוא מפקיר הכל, כן, וזה מאוד חשוב להגיד, צריך להבין גם את משמעות מה שהוא אומר, שמה התרגום? כל החמץ ושאור הנמצא ברשותי, שלא ראיתיו ולא ביארתיו, שלא ידעתיו, יבטל ויהיה הפקר כעפר הארץ. אם הוא אמר את זה בשפה שהוא לא מבין, חשוב מאוד לדעת את מה שהוא אומר, את משמעות המילים. היות שהוא צריך לבטל את החמץ ולהפקירו. כדי לצאת, לבטל את הפקר החמץ. בבוקר למחרת, בשעה שיודיעו, הוא לוקח את השקית ואת כל החמץ מהארוחות שנשאר, ארוחת ערב וארוחת בוקר, שם בארגז והולך עושים מדורה, ושם הוא שורף הכל. דבר הכי חשוב, צריך לעשות מכירת חמץ. זאת אומרת ששבועיים בערך האישה משערת איפה תשים את החמץ, כן? שמים את החמץ, אז כותבים את זה בשטר, איפה יהיה החמץ, ואז במקומות האלו, וגם במקומות שמחליטים לסגור את הארונות והכל, הכל כותבים בשטר, כן? ומוסרים את זה לרב או לבית חב"ד או כל מקום אחר, או שהולכים לבית חב"ד ושם הם מוכרים את החמץ. מי שלא מוכר את החמץ, אף שהוא לא אוכל ולא נהנה מהחמץ, בפסח, אחרי הפסח הוא חייב לשרוף, כי אסור לו ליהנות מהחמץ שעבר עליו פסח
בכלל. פה לא נקרא חמץ שעבר עליו אם הוא מוכר, כי זה לא שלו, זה של הגוי. אבל יש עניין שבא להיראה ובל יימצא. זאת אומרת, בא להיראה, הוא מכניס את זה בתוך ארונות, במטבח או מקום אחר, וסוגר אותם. ולא יימצא, זה כבר לא שייך לו. עכשיו, אם הוא שכח לעשות בדיקת חמץ, והוא לא היה בבית, לכן לפני שהוא יוצא, צריך לעשות בדיקת חמץ, כן? אם הוא לא עשה, צריך לבדוק הבית מחמץ, ולשרוף את החמץ שיש בבית, שהוא אסור בהנאה. אם הוא בודק את זה בתוך הפסח, צריך לברך. נראה עוד נושא, מה שחשוב, אמרנו שמסדרים את הקערה, צריך לסדר באופן כזה, כפי שמובא בהגדה, שלשים 3 מצות בתוך שקיות, כן, הראשון כהן, האמצעי לוי ולמטה ישראל, ועוטפים את זה בניילון, ועל זה שמים את הקערה. יש חיוב, כמובן לאכול, עוד מעט נראה את המצה, את השיעורים כשני זית, וגם לשתות, תקנו חכמנו שתיית 4 כוסות בליל סדר, כנגד 4 לשונות של גאולה. וזה החיוב הזה גם מוטל על הגברים והנשים. זה לא רק הנשים שותות כמו בקידוש בשבת לוגמות, אלא פה הן צריכות לשתות 4 כוס. לכן הנשים שותות מיץ ענבים, הגברים הם יכולים יין. וצריך לשתות לפי הסדר שמופיע. עכשיו, הכוס צריך להכיל 86 גרם. אם הוא לא שתה כמות כזאת, הוא לא יצא ידי חובה. מי שקשה לו, אז הוא שותה מיץ ענבים. מי שיכול, שותה יין. צריך לקחת לערב פסח, לליל סדר, יין קל, כן, שלא יהיה לו קשה. בתחילה ישתה את היין בבת אחת, כלומר בשתי אחת. ואם אינו מסוגל לשתות, אז הוא, כן, אז ישתה לאט לאט, אבל שזה לא יעבור את זמן שזה מ-4 עד 6 דקות, שהוא זמן אכילת פרס עד שיסיים את הרביעית של היין. את כל 4 כוסות שותים הגברים והסבה. הסבה זה רק הגברים, אבל הנשים הן פטורות. מסבים לצד שמאל. במה עושים הסבה? ב4 דברים. ששותה את 4 כוסות, השני שאוכל את המצה, לאחר שאמר ברכת על אכילת מצה, שאוכל את הכורך, שאוכל את האפיקומן. למה? היות שהם דברים הללו עם שכל לגאולה, לחירות, שתיית 4 כוסות כנגד ד' לשונות של גאולה, ואכילת המצה, כן, זכר לחירות.
אם הוא שכח, הגברים, להסב בארבע הדברים הללו, הוא יצא בדיעבד. ולא צריך לחזור על אכילה ושתייה מכל מקום לעניין אכילת המצה ושתיית הכוס השני, טוב להחמיר ולחזור לאכול לשתות בהסבה. אם. המצה, אכילת המצה שמברכים, אז טוב אם יכול שני כזית, כזית זה שליש מצה, כן, עבודת יד. אם הוא לא יכול, שיאכל רק כזית אחד, הזמן הוא מ4 עד 6 דקות. וכמובן שאוכלים את זה בהסבה. בתוך עד 6 דקות, כן, תזכרו את זה. וגם את היין צריך לשתות בהסבה, וגם את המצות. אמרנו את 4 דברים. שאוכלים את הסעודה, אז לא אוכלים בהסבה, אלא כרגיל יושבים, רק ב4 דברים שדיברנו. זה היה קצת ממש, ואני מבקש, תעברו על הלכות, גם הבעלים וגם אנשים טוב, כדי שמגיעים לליל סדר, שבעזרת השם תהיו מוכנות ותהיו מוכנים לקיים את הליל סדר איך שצריך להיות, כי זה בעריכות, פשוט יש הרבה דברים, כל תג, כל תנועה הזאת שאומרים, מזיזים את הקערה, מחזירים את הקערה, מגלים את הפת, אוכלים בהסבה, כל הדברים האלו זה העולמות, איך שלמדנו בתניא עכשיו, כל העולמות תלויים בזה, ולא לחשוב שזה איזה מנהג יפה, אז אוכלים, זה מנהג יפה לאכול מצות, אז בסדר, אז לא הסבה, כן, לא. כל תג ותג מההלכות של הפסח, זה כל העולם תלוי בזה, וגם אנחנו כל השנה תלויים בזה. אז כמנהגנו נסיים בסיפור, ותזכרו בעזרת השם, אחרי פסח, אנחנו נחדש יהי רצון את השיעור, נסיים בסיפור על הרבי. הסיפור הוא אני לא יודע אם סיפרתי את זה, אם כן, אז נשמע את זה עוד פעם, כי יש מילונים סיפורים, כן? הסיפור מתחיל בזה, שזה סיפור שבהתחלת הנשיאות של הרבי, אני חושב 3 שנים, 4 שנים הראשונות, היה, או נמצא גם, יהודי מאוד עשיר, מיליונר גדול, ושני בנות, והוא לקח אותם, את שני הבנות, לטייל באוטו שלו,
המהודר היפה. תוך כדי נסיעה פתאום נפל עמוד חשמל על הרכב, ופגע, לא עלינו רק על שונאי ישראל, על הבת שישבה לידו, היא נהרגה למקום, וזה פגע גם בבת שישבה מאחורה, והיא נפצעה מאוד קשה, עשו לה ניתוחים והכל, אבל בסופו של דבר היא הייתה בקומו, והרופאים אמרו לו, תשמע, אין מה לעשות איתה, אתה תארגן לך מכשירים, אתה אדם עשיר, לא חסר, יהיה לך מכשירים, מטפלת, תשים אותה בחדר, וזה הכי טוב בשבילה. ושהוא ראה את המצב של הבת השנייה, הוא ואשתו נכנסו לכאב גדול, גם שכול וגם פציעה קשה של הבת, כן, סך הכל 2 בנות, והם שניהם היו בוכים, וחיפשו איך לצאת מהמצב הזה. לפחות שהבת תגיב, לפחות שהבת תהיה בריאה, לפחות שיהיה לה את הבת. אבל כל יום שהוא היה חוזר מהעבודה שלו, היה רואה את הבת שיושבת בקומו עם מכשירים מחוברים, והכאב היה גדול. יום אחד מישהו אמר לו, תשמע, אי אפשר בדרך רפואית לעזור לה, אלא אני מציע לך, תיסע לארץ הקודש, שיש שם צדיקים מאוד גדולים, תלך אליהם, תבקש, תן להם צדקה, ובעזרת השם שהם יתפללו עליה, וזה מה שיכול להוציא אותם מהמצב הזה. כשהוא שמע את זה, כמובן שמח, הוא ישר טס לארץ הקודש, ויראה כמובן איזה צדיקים, הוא היה אצל כל הצדיקים ונתן, וכולם הבטיחו לו, לא הבטיחו לו, אלא בירכו את הבת שלו, שבעזרת השם, שהיא בקרוב היא תקום על הרגליים. והוא היה מאוד מעודד, ושגמר את הסיבוב, התפילות אצל הצדיקים, הוא חזר לארצות הברית, והגיע ליד הבית, שהגיע לבית שלו, היה לו כזה הרגשה, זהו, בטח הוא יפתח את הדלת ויראה את הבת שלו על הרגליים, הוא דופק בדלת, ואשתו פתחה, שלום, ברוכים הבאים, אז הוא שאל, איפה זה וזה? מה זאת אומרת, איפה? אתה לא יודע מה המצב שלה? היא לא קמה? כשהוא שמע את זה שהיא לא קמה, לא עזר כל התפילות והברכות, ואז הוא נפל למיטה והתחיל לפקוד, וגם אשתו, על הגורל הקשה שנפל עליה. ועכשיו המצב הנפשי שלו נהיה עוד יותר קשה, והוא לא רצה לחזור הביתה מהר, אלא אחרי העבודה הוא היה הולך ושותה, נכנס לבר, שותה היה משתכר וחוזר הביתה, עכשיו נכנס למיטה כדי לא לראות את הבת שלו במצב כזה. לילה אחד שהוא היה נוסע, הוא ראה איזה בית כנסת, והיה לו הרגשה פנימית שמהמקום הזה יצא לו ישועה הכי גדולה. ואז הוא נכנס לבית כנסת, הוא ראה שם סופר סתם, כותב ספר תורה, והוא ישר נכנס להיכל הקודש, פתח את הארון, הכניס את הארון שלו בין ספרי התורה והתחיל לפקוד ולפקוד ולפקוד. פתאום הוא הרגיש יד של מישהו, וזה היה הסופר סתם, הוא אומר לו, יהודי יקר, למה אתה כל כך בוכה? ואז הוא סיפר שהוא אמר לו, תשמע, יש צדיק, אולי תיגש לצדיק הזה? הוא אומר, לא, אני לא רוצה לשמוע על צדיקים. אני הייתי בארץ הקודש,
הייתי אצל הצדיקים הכי גדולים שהיו, וכולם הבטיחו לי, ונתתי הרבה צדקה, ושום דבר, הבת נשארה באותו מצב. אז הוא אומר, אין לך מה להתייאש. אל תתייאש, תלך, תנסה. אז הוא הגיע באמת אצל אותו הצדיק, וגם אותו הצדיק אמר לו שהוא מברך שהבת שלו, אמר, אני לא רוצה שתברך, אני רוצה שתבטיח לי שהיא תקום על הרגליים. אמר לו, בעולם יש רק אדם אחד שיכול להבטיח, וזה הרבי מלובביץ'. אני שכחתי את השם של הצדיק הזה, הוא היה בקשרים טובים עם הרבי. ואז תיגש אליו, הוא יכול להבטיח לך שהבת שלך תקום על הרגליים. ואז הוא חזר הביתה, אמר לאשתו, תשמעי, אנחנו מחר נוסעים ל-770, הוא קיבל את הכתובת של הרבי, ניכנס אליו, ובעזרת השם, הוא ירפא את הבת. וככה, אז בזמנו, שזה היה התחלת הנישואות, יכלו להיכנס, עכשיו באו למשרד, אז היות שלא היה תור אז הכניסו אותו ישר, שזה היה בשנים הראשונות של הרבי. הוא ואשתו התחילו לבכות, והרבי אמר, אל תבכו, המקום הזה הוא קודש, לא בוכים. והם סיפרו לרבי מה שקרה. הרבי אמר, אני יכול להבטיח לכם, כן? שהבת תקום על הרגליים בתנאי, אני צריך על זה שכר. אז מיד הוא הוציא את הפנקס, אמר כמה מיליונים, אמר לא כסף. אם אתה תקבל על עצמך, בלי נדר להניח כל יום תפילין, אתה מוכן? אמר כן. ואשתך בערב שבת תדליק נרות לכבוד שבת, אני מבטיח לך שהיא תקום על הרגליים. ואז הרבי דרך את הרפואה שלמה, והם הלכו למשרד, המזכיר הפנה אותם, איפה ילך לקנות, הוא קנה תפילין חב"ד הכי מהודרות, והוא ביקש מהבחורים, והבחורים התחילו ללמד אותו להניח תפילין, וכל יום הוא היה מניח תפילין. יום ראשון, יום שני, שלישי, רביעי. והנה הגיע ערב שבת, והאישה כמובן לפני זה, הם קנו פמוטים מכסף, כן, והיא שמה את הנרות, והיא ברכה את כן, הדליקה וברכה ושמה את הידיים על העיניים, והוא מחכה לראות מה קורה, אבל לא קרה שום דבר. הבת נשארה באותו מצב, ואז הוא אמר, הרי הרבי הבטיח שהיא תקום על הרגליים. ביום ראשון הוא כתב לרבי מכתב, אמר לו, אנחנו בעסקים שמבטיחים מקיימים, הרבי הבטיח, אז הרבי ענה לו שבעזרת השם הוא יראה עוד מעט את הנס הגדול כפי שהבטיח, שימשיך להניח תפילין ואשתו. וככה היה בשבוע השני, שהאישה הדליקה נר, את הנרות לכבוד שבת, ובאה ושמה את הידיים על העיניים, פתאום הם שומעים, מאמא, מאמא. ואז ראו איך שהילדה שהייתה קמה על הרגליים, ובאה לאמא שלה, והאמא התעלפה מרוב. וכמובן נס גדול היה, הם אחר כך לקחו את הילדה לרבי, והיא, הילדה הזאת, ברוך השם, הייתה בריאה לגמרי, כן? והיום בטח היא סבתא עם נכדים, אז רבי, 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 אני אוהב אותך, אני אוהב אותך מאוד מאוד. רבי, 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 אני אוהב אותך, אני אוהב אותך מאוד מאוד. רבי, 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 אני אוהב אותך, אני אוהב אותך מאוד מאוד.
רבי, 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 אני אוהב אותך, אני אוהב אותך מאוד מאוד. אז שיהיה חג שמח וכשר, לא לשכוח למכור את חמץ, לא לשכוח לקנות מצות, לעשות גם מבצע מצות, בעזרת השם שלכם, ולעבור על הלכות. אני מצטער שלא יצא לנו, הייתי באמת רוצה לעבור איתכם על כל ליל סדר, איך עושים והכל, אולי שנה הבאה בעזרת השם בירושלים, עיר הקודש. Good Shabbat, פסח שמח וכשר.